מה הפשע? מה זה חרדה? חרדה זה אני רוצה, ואני מבין שאולי זה לא יקרה. עכשיו, אם נגיד לדוגמה, את שוכחת שאת רוצה דברים, אז את לא מפחדת שהם לא יקרו. אבל אם את מכירה בחור, ואז פתאום מתעורר, את פתאום נזכרת שאת רוצה אהבה, ואת נזכרת שאת רוצה שיעריך אותך, ואת נזכרת שאת רוצה, אז המילה רוצה מביאה את המילה, את המילה חרדה, זה בא באותו חבילה. נכון, רק שאני לא מבינה... קודם כל, זאת האמת. אוקיי. רק לא מבינה איפה כל העבודה שלי... כן, כל מה ש... כאילו... אני די מבינה את זה. אז מה האמת? אז אני אגיד לך, מה האמת? אוקיי, אז היא אומרת, כן, אבל מה עם כל מה שלמדתי קודם? נכון? אז תראי, אם נגיד לדוגמה בן אדם לומד אנגלית, והוא דובר אנגלית, ואחר כך הוא עוזב את המדינה והולך למדינה שהיא לא דוברת אנגלית. ואז אחרי כמה שנים הוא פתאום חוזר למדינה שדוברת אנגלית, איך תהיה האנגלית שלו? לא משהו. אבל הוא מהר מאוד ייכנס לזה, נכון? עכשיו, ולעומת זאת בן אדם שאף פעם לא היה שם, עכשיו צריך ללמוד הכל מחדש. מבינה את ההבדל? זאת אומרת, מה שלמדת בימים הקודמים, אם תנסי ללמוד את זה מחדש, זה יבוא לך הרבה יותר מהר, כי את כאילו כבר, כאילו רק נזכרת בזה. אבל לא מרגישה שהפסקתי. מה? אני לא מרגישה שהפסקתי, למרות שזה בעצם לא מדויק להגיד. כי בימים הטובים אז אני... מה זאת אומרת לא מרגישה שהפסקתי? מה הכוונה? כאילו שהפסקתי ללמוד, כי אני כל הזמן רואה הרצאות ואני כל הזמן יושבת עם עצמי ו... אבל איפה מתבטא היישום שלהם? איפה היישום של ההרצאות? יותר בראש. תסתכלי, בסופו של דבר את יכולה לשמוע הרבה הרצאות על הרבה מאוד דברים. אבל האיסור הממשי, או לראות שזה באמת ככה, זה כשזה קורה לך בשטח. את נגיד יכולה לשמוע 100 הרצאות, למה לא אכפת לי מה חושבים עליי? אבל את שומעת את זה קצת במדבר. ופתאום את פוגשת את בני אדם, מה הוא חושב עליי? מה חושבים עלייך? האיסור הוא מתבטא בפועל. כשאת בפועל מגיעה לסיטואציה, ואת אומרת, רגע, מה למדתי? עכשיו בוא נראה איך זה בפועל. אני מנסה לעשות את זה וזה לא עובד. אני כאילו ישר... ברור שזה לא עובד. ברור שזה לא עובד. שם לב לממרת, אני מנסה לעשות את זה וזה לא עובד במוחלטות. אני זה וזה ישר. אין, במוחלטות, בטוטליות. שמת לב לצורה דיבור של הישר לא עובד. לא עובד. כאילו במוחוים. מה את מנסה לעשות ולא עובד? אני מנסה, כשאני נתקלת בסיטואציה שמעוררת בי חרדה, לנסות להבין מה האמת, בזמן אמת. ואני נתקעת במקום, זאת אומרת, החרדה היא חזקה יותר, זאת אומרת, יש מין כל פנימי אפילו רק ש... רק לנסות להבין מה האמת, או שאלה יותר ממוקדת, האם זה קודם כל לזהות מה את רוצה, אני בחרדה, קודם כל לזהות למה אני בחרדה. דוגמה, נגיד שאני, תראי. אם נגיד תקחי את עצמך שנה אחורה, שנתיים אחורה, ואת בחרדה, אין לך מושג מאיפה להתחיל בכלל, מאיפה אני ניגש אל איזה בכלל. נגיד אם שאת בחרדה, אוקיי, קודם כל, אם אני בחרדה, אני יודעת שזה אומר שיש איזה רצון שמתנגש פה עם המציאות. קודם כל, בוא נזהה מה הרצון שיוצר את החרדה. אז אני בחרדה מכך שאני רוצה משהו. קודם כל, כבר את מזהה את הרצון. אתה מאיפה לגשת לזה. עכשיו, אני רוצה משהו. עכשיו, האם מחויב שאני ארצה את זה? זו השאלה הבאה. זו השאלה הכי קשה. אוקיי. אז מה אני מעדיפה? לסבול או להגיד את האמת שזה לא מחויב? לא, זאת אומרת, השאלה הזאת נשאלת. רגע, אני באה להגיד דוגמה. אם נגיד, אני נתן דוגמה פרספקטיבה, אם נגיד לפני שנתיים, נניח, הייתה תוקפת אותה חרדה, אין לך מושג מאיפה להתחיל ולאיפה, כאילו אין לך מושג על זה כלום. היום את כבר, יש לך ידע על הדבר, את יודעת, אוקיי, חרדה נובעת מרצון מול מציאות, כל הדברים האלה. שלב ראשון, בחרדה, שלב ראשון, לזהות את הרצון. לדוגמה, אני לא רוצה שיקרה ככה וככה. שלב שני, האם זה מחויב? עכשיו, ואם התשובה תהיה לא, אין חרדה. אם התשובה תהיה כן, גם אין חרדה. ואם התשובה היא לא, וזה כן? זה הרבה פעמים קורה לי, לא, אוקיי. אני מתכוונת לומר שהתשובה פה היא לא, והתשובה פה היא כן. כן. יפה, אז מישהו משקר, או זה משקר, או זה משקר. אז איך פותרים את הקונפליקט הזה? את נותנת את התשובות הפוכות. אז איך פותרים את הקונפליקט הזה? לוקחים את... אתם הבנתם את הקטע? היא אומרת, פה היא מבינה שזה לא מחויב, אבל פה היא אומרת זה מחויב. זה באמת שהוא מבין. מבין. פה
פה את מבינה, בסדר, נו, מה זה משנה מה יקרה? אבל פה אני לא רוצה שזה יקרה. אוקיי, אז מה הפתרון? לוקחים לזירה את שני הזה, אומרים, עכשיו אתם תריבו עד שאחד מכם יחסל את השני. אין מה לעשות, צריך פעם אחת להחליט מי מנצח. איך עושים את זה? קודם כל, תבין, יש בתוכך שני אנשים שרבים. אחד אומר זה מחויב, אחד אומר זה לא, אחד אומר זה חשוב, אחד אומר זה, שניים רבים בתוכך. עכשיו, אם, עכשיו, בגלל שהם רבים בתוכך, מי חוטף את כל הבומים? את. עכשיו, אם את אומרת, נמאס לי שהם רבים בתוכי, אני רוצה שאחד מחסל כבר את השני ושיהיה שקט. אז את צריכה להגיד להם, תקשיבו, כל פעם שהם באים לנוח, אין, אתם לא נחים, אתם עכשיו ממשיכים לריב, עד שתגיעו להסכמה. או שתגיעו להסכמה שזה מחויב, או שתגיעו להסכמה שזה לא מחויב. או שתגיעו להסכמה מחויב שאוהבו אותי, או תגיעו להסכמה לא מחויב שאוהבו אותי. רק תחליטו כבר. אם את אומרת, לא, אין לי כוח שיריבו בתוכי, תנוחו, אז הם רבים אחר כך עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, וזה לא נגמר. אבל אם את אומרת, זהו, אתם לא תמשיכו לריב פה יותר. עכשיו, או שאתם מחסלים אחד את השני, או שאתם עושים הסכם שלום. לא יודעת מה, רק תפתק, כאילו, את שגו אותי. תדמייני שאת, זה כאילו מגרש כזה, בתוכך יש זירה של שתי אנשים שרבים. וכל פעם שמישהו דוחף מישהו לזירה, את כאילו חוטפת את המכה. כמו בהיריון, נגיד, בדיוק חוטפת את הבומים שלהם. עכשיו, אז את אומרת, אני חייבת לעשות לזה סוף. איך לעשות לזה סוף? על ידי שכל, על ידי שכשהם פצועים, אין 10 סיבובים, זה לא עד 10 סיבובים, זה לא ניצחון בנקודות. אין פה ניצחון בנקודות, ואחר כך קרב חוזר, ותביא קרב זה, אין דבר כזה. עכשיו, אתם ממשיכים להילחם עד שאחד מכם מת. אתה צריך לחתוך את הראש, ולהחזיק את הראש ככה, ולשרוף את הגופה, ולוודא שהוא לא יחזור לפה עוד פעם. אבל איך באמת עושים את זה? איך? רגע, ואם לא, אז הם רבו, עכשיו זה ניצח. אוקיי, הוא פצוע מחלים, מתאושש, ואז הוא אומר, אתה ניצחת אותי, עכשיו סיבוב חוזר, ואז הוא מנצח, וזה המשיך ככה, מריבה, המשיכה, המשיכה, לא נגמר. זה יכול להיות שנים, אבל. אה? יכול להיות שנים. עד הסוף זה יכול להיות ככה. כן, אז מה הפתרון? אני צריך להחליט, אחת ולתמיד. אבל זה לא תמיד מספיק בהחלטה. זה לא, אוקיי, החלטתי אז. עכשיו תחליטי, ממה בא לך לסבול יותר? מזה שאין לך כוח שהם יריבו עכשיו, למה את לא מחליטה את זה באמת? כי את אומרת, אבל אין לי עכשיו כוח שהם יריבו בתוכי עוד יותר. אבל מה לעשות? אם לא תתני להם פעם אחת לריב עד הסוף, אז אף פעם זה לא ייגמר. אבל מי אמר שהם יריבו עד הסוף? מה זאת אומרת, מי אמר? איך תגרום להם לריב עד הסוף? כל פעם שהם מנסים לנוח, אתה שופך עוד נפט למדורה. איך אבל? אני אסביר לכם פרקטית. כן, פרקטית. אוקיי, מה את בחרדה, נגיד? נגיד, זה עניין של הבחור. שזה לא ילך, אני כבר פנטזיה. זאת אומרת, מאיפה בא לי הפחד הזה? הרי מה אכפה? לפני יומם לא רציתי אותו בכלל, פתאום אני מפחדת שהוא לא ירצה אותי. כן, כן. של אובססיה כבר. אוקיי, את שואלת את עצמך, האם זה מחויב שאני ארצה שהוא יאהב אותי? נגיד. אז השכל אומר לא, והרגע שאומר כן. נכון. זה מה שקורה. אוקיי. עכשיו... עשו לך טוב. זה אם בחרת הסיפור, לא אני. אוקיי, עכשיו תקשיב, עכשיו תראי. אם את בן אדם פשרן, שלא הולך עד הסוף, אז תמשיכי לסבול כזה. אם את אומרת, אני לא מוכנה יותר לפשרות, אני רוצה לדעת מה האמת, האם הוא צודק שלא חייב שיאהב אותי, או זה צודק שאין מצב שאני מוותר על זה, חייב שאוהב אותי. עכשיו, הקטע הוא שיש תחושה של ספק, והשאלה מה את עושה כשיש לך ספק? אם את אומרת, טוב, לא משנה, לא, או, אין דבר כזה, אני עכשיו רוצה לפצח את העניין הזה, וזה יותר חשוב לי אם הוא יאהב אותי. כאילו, את אומרת, זה יותר חשוב לי אם הוא יאהב אותי או לא, חשוב לי להבין אם זה חשוב לי או לא חשוב לי. יש, חשוב לי שהוא אהב אותי. לא חשוב לי שהוא אהב אותי. והפחד משחק לפי חשוב לי, לא חשוב לי. ויש יותר ממש שחשוב לי אם הוא אהב אותי או לא אהב אותי. חשוב לי פעם אחת להבין האם באמת זה חשוב לי. כי אם נגיע למסקנה שזה לא חשוב לי, אז נגמר, בא לציון גואל. ואם נגיע למסקנה שחשוב לי, אוקיי, זה מה יש, זה החיים, ונגזר דיני לסבול, וזהו.
הלך עליי, וזהו, ולא מתלוננת יותר. אבל מלכתחילה זה חשוב. ואז הם מתחילים לריב, זה חשוב לא חשוב. לא, מלכתחילה. לא, אבל אני אומר, לא, אני אומר, בתיעדוף, מה יותר חשוב לך מאשר... הבנתי. אתה צריך להגיד, יותר חשוב לי זה לפתור את הקונפליקט הזה פעם אחת. אני הבנתי, אז זה והזה, התחילו לריב במקום על הבחור, האם זה חשוב או לא חשוב. זה הרבה יותר... סבבה. קשה, דרך אגב. נכון. בטח. נכון, אבל לפחות אולי יש לזה סוף מתישהו. כן, אבל מלכתחילה זה חשוב. כי אם זה לא חשוב, אולי נכנס לי לתודעה. מלכתחילה זה לא חשוב, כי אם זה היה רק חשוב, אז גם כן לא הייתה בעיה. פשוט היית סובלת בשקט וזהו. אם זה היה רק חשוב לך שהוא אהב אותך, נגיד שזה היה רק חשוב, אז היית אומרת, זה גזירת הגורל, וזהו, כאילו, מה לעשות? חייבת לסבול, כאילו, לא היה לך אפשרות לברוח מזה, אז לא היית מצפה שלא יהיה לך חרדה. כן. עוד פעם, תתרצו יותר טוב, בן אדם יש לו חרדה, בגלל שהוא חושב, שלא בטוח שתהיה לו חרדה. יש בן אדם חרדה, בגלל שהוא חושב שלא בטוח שתהיה לו. זאת אומרת, אם הוא אומר, אוקיי, הבנתי שאין מה לעשות, אז הוא אומר, הלך עליי, וזהו כאילו, כמו אמרו לך, נולדת עם 5 אצבעות, לא 6. אתה, בסדר, זה מה יש. אתה לא יכול לעבור דרך קירות, טוב, זה מה יש. אם היית בטוח, אני חייב להיות בחרדה הזאת, בסדר, אז זה חלק מהחיים. אבל אתה אומר, לא, אבל מה אני חייב להיות בחרדה? אולי אני לא חייב להיות בחרדה. אז אל תהיה בחרדה. לא, אבל אני כן חייב להיות בחרדה. תחליט. זה הספק? משוגע. זה הספק? כי אתה לא סגור על עצמך מה האמת. זה מחויב שאני ארצה אותו, או לא מחויב שאני ארצה אותו. ואם את רוצה לדעת אם שניים יריבו מי ינצח, נו, אם שניים יריבו מי ינצח, אם עכשיו היא תעשה מלחמה בראש שלה בין השכל שאומר, אני לא חייבת שהבחור יאהב אותי, לבין הרגע שאומר, אני חייבת שהבחור יאהב אותי. מי ינצח? איך אפשר לדעת את זה? אף פעם לא קראת את הספר? לא מחויב כלום. לא מחויב שגם לא מחויב כלום. אם לא מחויב כלום, אז גם לא מחויב שלא מחויב כלום. זה יכול להיות שיש כאן משהו כן מחויב. אבל זה לא נכון. טוב, מי ינצח בסוף? לא מחויב. מי ינצח בסוף? בסוף מי שינצח זה לא אף אחד מהם, בסוף ינצח מישהו שלישי הופיע בזירה, ואגיד להם, תקשיבו, אם אתם כל כך רבים, בוא נגיד לכם את האמת. האמת היא שזה לא משנה אם זה, אם את רוצה שהוא אהב אותך או לא. אין הבדל ביניהם בכלל. שזה משהו שלישי. זה כאילו מוציא אותך בכלל מהלופ הזה, זה כאילו יש משהו שלישי בכלל, שאת כאילו מבחינתך את אומרת, טוב, כבר לא אכפת לי אם אני בחרדה או לא בחרדה, כבר לא אכפת לי אם אני רוצה שהוא... כבר לא אכפת לי... אם לא אכפת לי שהוא יעזוב אותי ואז אני לא בחרדה, או אני לא רוצה שהוא יעזוב אותי ואני כן בחרדה. כלומר, מגיע למצב שזה כבר לא משנה לך בכלל אם את בחרדה או לא בחרדה. זה לא שבסוף תהיה הכרעה, לא משנה, את לא צריכה שהוא יאהב אותך, או את כן צריכה שהוא יאהב אותך, לא, בסוף תהיה הכרעה מעבר לזה, זה כבר לא משנה אם את חושבת שאת צריכה או את לא חושבת שאת צריכה. את חושבת שאת צריכה. תסבלי, חושבת לא צריכה, אל תסבלי, זה הכל. מה זה משנה אם את חושבת שאת צריכה שהוא אהב אותך ואת בחרדה, או את לא חושבת שאת צריכה שהוא אהב אותך ואת לא בחרדה, מה זה משנה בגלל? את הבנת את הפרספקטיבה הזאת? אני מנסה להבין, זאת אומרת, אבל אחר כך בעצם, גם כשמגיעים... מה הבנת? שיש מקום שלישי, שבמקום הזה זה לא ממש משנה, לא לכאן ולא לכאן. זה לא באמת משנה, אבל משם... רגע, שמה אומר השלישי הזה? תסביר אותו, לא בכללי. תסביר אותו. שהוא אומר שזה לא... יש את הצד אחד שאומר, אני חייבת שהוא אהב אותי. רגע, יש צד אחד שאומר, אני חייבת שהוא אהב אותי ואת בחרדה. כן. יש צד אחר אומר, אני לא חייבת שהוא אהב אותי, ולא בחרדה. ומה הצד השלישי אומר? שזה לא משנה. זה לא משנה באיזה צד אני. נכון. אבל... זה צד הרבה יותר טוב. נכון, אני מסליח להגיע לשם. אוקיי, אז או שתשמחי עליי שזה מה שתקל לי בסוף, או שתתני להם לריב עד שתגיעי לזה בסוף. אבל גם כשמגיעים למקום הזה, למקום השלישי, כשכאילו חוזרים ממנו ולקחת את הבחירה של המחויב, אתה הלכת למחויב, גם יש סבל שם בעצם. נכון, אבל אז, אבל אז זה כבר לא מחויב שזה רע. זאת אומרת, בסדר, אז מה? את כבר לא אובססיבית להגיד אני לא רוצה לסבול. הבנת? כן. מה הבנת? זה משהו יותר תחושתי, שזה פרספקטיבה אחרת. שמה את חושבת שהבנת שיש בה? שיש בה חוויה אחרת. לא, לא, אבל מה? מה זאת אומרת מה? תנסי יותר במילים. ש...
שכל התנסות היא כאילו, זאת אומרת, הכל, גם המחויב הוא לא הכי מחויב, זה לא... נכון, אז וגם מצד שני, גם כשאת אומרת לא אכפת לי שהוא...